שלום, מה שלומכם? ברוכים הבאים לסדרה של הטיפים. באה לי מארחת את איזבלה זויברמן, שהיא מומחית להעצמת אנשים ומאמנת אישית. והטיפים שלך היו בנושא איך להיות מאושר בחיי היום-יום. נכון, איך לחיות את החיים האלה בחוויה של אושר. איך? אוקיי, אז אנחנו הגענו לטיפ השלישי שלנו היום. הטיפ שלי היום מדבר על מיקוד. בעצם הרעיון של מיקוד אומר שכל דבר שאנחנו מתמקדים בו הוא צומח. זה מדהים. קצת כמו מים, שנשקה את העציץ והוא יצמח, אז המיקוד שלנו, ללא קשר שוב למה שכן קורה או לא קורה בחוץ, אלא רק במה אנחנו נתמקד, אותו דבר יצמח, יתרחב, ואנחנו נחווה אותו יותר ויותר בחיים. זאת אומרת, זה יגיע לא מבחוץ, אלא מבפנים, מתוך המיקוד שלנו. למה אני מתכוונת במיקוד? מיקוד זה במה אני מהרהרת ברוב שעות היממה. אוקיי? הרי מהרגע שאנחנו פוקחים את העיניים, אני מקווה שאת שניהם, אנחנו מהרהרים במשהו. עד הרגע שאנחנו נרדמים, שלא נדבר על השינה. אנחנו כל הזמן מהרהרים. בואו נתחיל להרהר רוב היום במה שכן. לחשוב כן, לחשוב יש, להרהר. אוקיי? אז גם כשאנחנו פוגשים משהו שהוא חוויה קשה עבורנו, משהו שהוא כן באין, הוא כן בלא, זה בסדר, לתת לו מקום, אבל לדעת להחזיר את עצמנו למיקוד במה שיש, להיזכר תמיד, בזה שיש לי בן זוג מקסים, בזה שיש לי אהבה בחיים, בזה שיש לי בית, בזה שיש לי חברה, בזה שיש לי בגדים, בזה שיש לי חלב במקרר, באמת, אפילו הדברים הקטנים, זה לא משנה מה, כל אחד שילך על מה שיש לו, כי לכולם יש ולכולם אין. השאלה, במה אני יותר ממוקדת בשעות היממה? זה טיפ נהדר. אני חושבת על עצמי שבאמת כל פעם שאני מודה על מה שיש, איך אני מרגישה טוב. נכון, הנה שוב פעם, את רואה, את מגיעה לאותה נקודה של ההתרחבות. מה זה מרגישה יותר טוב? זה ההתרחבות הזו של הגוף, אוקיי? יש לי המון דברים. אני רק צריכה להיות במיקוד עליהם, להיות שמחה ולהגיד תודה בלב על עצם קיומם. איזה כיף. אני כבר מאושרת יותר. אז הנה, אנחנו מאושרות, ובאמת אנחנו נגיע גם לטיפ הבא, שבו אנחנו נלמד עוד ועוד על איך אפשר להעצים ולחוות יותר ויותר אושר ביום-יום. תודה רבה לאיזבלה. ביי, להתראות. שיהיה לכם יום מקסים.